בישראל, ערביי ישראל זכאים לנקודות נוספות והטבות רבות במכללה ולאורך הקריירה. תן לי רק סיבה אחת לתת את ההטבות האלה לערביי ישראל והאפליה הזו נגד יהודים. יהודים ישראלים משרתים 3 שנים בצבא. ערביי ישראל אפילו לא עושים יום שירות אזרחי. בנוסף, אחרי 3 שנים בצבא, אנחנו מבינים שייתכן שהחיילים לשעבר האלה ירצו ללכת להודו ולא לאוניברסיטה. הם אלה שראויים לעזרה ולהטבות. תן לי רק סיבה אחת לתת את ההטבות האלה לערביי ישראל והאפליה הזו נגד יהודים. שפה. ערביי ישראל מדברים עברית יותר טוב ממך. ובמקרה של שפה, למה שלא תיתנו נקודות והטבות לעולים חדשים? לערביי ישראל יש אותן זכויות כמו לכל ישראלי. אין להם פחות. לתת להם את היתרונות שלהם גורם להם להאמין שהם מפספסים משהו. תן לי רק סיבה אחת לתת את ההטבות האלה לערביי ישראל והאפליה הזו נגד יהודים. ישראל חייבת להפסיק לרצות לעשות יותר מאשר כבר יותר טוב עד כדי ביטול, זלזל בעצמה. אנחנו חייבים להיות גאים במדינה שלנו. נאהב את ישראל כשישראל תאהב את עצמה מספיק.